קצת מוזיקה טרנס. אז זה בסך הכל קפיץ שנכנס ויוצא מהפה, שקוראים לו נבל פה. ובואו נראה מה עכשיו בבא דיג' עומד להוציא. מה אני מחזיק ביד? מה זה? מקל! צינור, צינור של חשמל, של גז, כלום. האם יכול להיות שזה חליל? תגידו, מה יש בחליל שאין כאן? חורים. מה עוד? תסתכלו, חייב להיות בחליל לפעמים. פיה, נכון? לא פיה, לא כלום. מי חושב שזה ינגן משהו כמו חליל עם הרבה צלילים, משתנים? מי חושב שלא? לפי הנשיפה. הייתם במגרש הגרוטאות לפני זה? בוא נבדוק אם זה לפנינו, בוא נבדוק אם זה עובד בכלל. Ba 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 ba